נצא לשלוליות, כתבה ריקי זקן. נעיל כפפות, נלבש היום. אין פנאי לחכות, נצא לשלוליות. מהר נמהר, נקדים את השמש, שלא תייבש את כל השלוליות. נקפוץ, נקפוץ, נרקוד, נרקוד, אין פנאי לחכות, נצא לשלוליות. בין שלולית לשלולית, נדלג במגפיים, היום לא ולא, ירטבו הגרביים. נקפץ, נקפץ, נרקוד, נרקוד, אין פנאי לחכות, נצא לשלוליות.